חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, והיום אנחנו נדבר על כלים לטובת הפילוס, יישור ומדידה בעבודות בניין, בעיקר בעבודות גבס. אז היום אנחנו נעבור על מכשיר קרן לייזר, אנחנו נעבור על כלי כזה קטן ומעניין שנקרא פיון. אנחנו נעבור גם בקצרה על פלס מים שנקרא שטיחמוס. אנחנו נדבר על יתרון של כל כלי, אנחנו נדבר גם על חיסרון של כל כלי, ואנחנו מתחילים. וכמובן לטובת ההסברים אני אשתמש גם בכלי הכי פשוט שנמצא בהרבה בתים, זה פלס מים, שבאמצעותו אנחנו מסרטטים קו אנכי ישר וקו הופכי ישר. יש כאן טיפת מים, אני צריך למקם את הטיפת מים בין שני הקווים, וזאת אומרת שאני נמצא בקו ישר, קו אנכי וקו סימטרי. לעבודות קטנות מספיק לפעמים רק פלס, כאשר מדובר בעבודות קצת יותר גדולות בדרך כלל כבר פלס לא מספיק, צריכים להביא קרן לייזר או משהו אחר. אז אם אני צריך קו אנכי ישר, אני יכול לסרטט אותו באמצעות פלס. קו הופכי ישר, כנ"ל. תשימו לב, טיפת מים נמצאת בין הקווים. עכשיו למה עשיתי את זה? באמצעות פלס אני יכול לסרטט קווים קטנים, בדרך כלל לעבודות גדולות זה גם לא מספיק מדויק, אבל מה נותן לי בעצם מכשיר לייזר? לייזר נותן לי אותו דבר, פשוט הוא נותן לי קו אחד רציף ולטווחים יותר ארוכים. אז תשימו לב, זה קו אנכי וקו הופכי שסרטטתי באמצעות פלס רגיל, וכאן עכשיו זה קרן לייזר. אז בגדול, כמו שאמרתי, קרן לייזר נותנת לי קווים ישרים לטווח יותר ארוך, ובדרך כלל זה גם קווים שהולכים באופן רציף, כלומר המעגל נסגר. אז בסופו של דבר אנחנו מגיעים למשהו אחד, פשוט עם קרן לייזר זה יותר נוח, זה יותר מהר, אני פשוט ממקם ואני מקבל קווים ישרים. שימו לב, אני יכול להזיז, המכשיר עכשיו גם ממוקם על החצובה, אני יכול גם להעלות אותו אם צריך. אז שימו לב, אתם רואים שבסופו של דבר אנחנו מקבלים אותו דבר, פשוט עם קרן לייזר זה יותר נוח, יותר מהר וגם יותר מדויק. חברים, אנחנו עוד נחזור ללייזר, אבל עכשיו כמה מילים על פיון. בגדול, מה נותן לי פיון? תשימו לב, קווים שסרטטתי עם פלס ידני זה קווים שאני יכול לראות, בוא נגיד ככה, בממד אחד, רק על הקיר. פיון נותן לי ציר ישר בתלת ממד, כלומר אני יכול להשתמש בו בתור קו התייחסות, ואני יכול למדוד מכאן, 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 לא משנה מאיזה צד אני אבוא. פיון נותן לי רק קו אנכי ישר בלבד, והוא נותן לי אותו, בתלת מימד. ברגע שפיון עוצר ומפסיק לזוז, המרווח בין שני הקווים האלה הוא צריך להיות שווה. כמובן פיון צריך לקבע, אותו בתקרה, לא להחזיק אותו ביד, כי אני מזיז את היד ואז אני מזיז גם את הפיון. מתי משתמשים בפיון? תשימו לב שלקרן לייזר יש חיסרון אחד, לא רואים את הקרן לייזר בשמש.
אז בעבודות, בעבודות חיצוניות, בשמש, למשל בבנייה מאבן, בחיפוי מאבן, הרבה פעמים משתמשים בפיון, מכיוון שפיון ניתן לראות גם כשיש אור יום ושמש. כאן זה פיון שנפתח ל-6 מטרים, כלומר אני יכול לפתוח אותו עד 6 מטרים. דבר נוסף, מתי משתמשים בפיון, כלומר אני משתמש בפיון בשביל לבדוק את הקרן לייזר. כאן כלי הזה מתבסס על חוקי טבע. הכלי הזה לא יכול לזייף, לא יכול לשקר, כלומר אם אין רוחות חזקות בחוץ. ובכלי הזה אני גם משתמש בשביל לבדוק את המכשיר לייזר, בשביל לבדוק אם הקרנות מקוילות והכל בסדר. חברים, אנחנו ממשיכים הלאה, ועכשיו אנחנו נדבר על פלס מים. זה נקרא גם שטיחמוס, אפשר לשמוע מילה כזאת. עם כלי הזה אנחנו יכולים לעבוד לטווח די ארוך, למשל בחנויות זה נמכר ככה, 25 מטר, ואפשר לעבוד עם זה לאורך של 25 מטר ולקבל מידות מאוד מדויקות ברמה גבוהה. כאן חתכתי חתיכה קטנה רק לטובת ההסבר, אף אחד לא עובד עם חתיכה כזאת, זה נטו להסבר בלבד. תשימו לב, כאן יש לי את הקו מסורטט על ידי פלס ידני באחד מימד, יש כאן את הקרן לייזר, ובנוסף עכשיו אנחנו נדבר על שטיחמוס. בקצה אחד אני צריך לסמן קו, שיהיה לי את הקו התייחסות, ותשימו לב איך זה עובד. בדיוק כמו שקרן לייזר מתאפסת לבד, קרן לייזר מתאפסת לבד, יש קרנות לייזר שיש מנגנונים על בסיס מים שמתאפסים לבד, יש גם מנגנונים שעל בסיס משקל, כמו פיון. בגדול, קרנות מתאפסות לבד, ואתם עכשיו תראו, בדיוק כמו מים בתוך הצינור. תשימו לב, עכשיו למשל מידה הזאת, אני רוצה להעביר לכאן. תדמיינו שאין קו באמצע. אז אני מגיע, מצמיד את הקו שסימנתי על הצינור למידה שאני צריך. קצה שני בדרך כלל תופס בן אדם שני, והוא הולך למקום שלשם אנחנו צריכים להעביר את המידע. הוא הולך לשם, ואז אנחנו מתחילים לדבר. אני אומר לו, קצת תוריד, תוריד עוד טיפה, תוריד עוד טיפה, עוד. ועכשיו תראו, הגעתי כאן על המידע שאני סימנתי על הצינור, זה קו התייחסות בלבד, ועכשיו אתם תראו שמים מתאפסים לבד לפי החוקי של טבע, הם מתאפסים לבד, הם מקבלים קו ישר, וככה אני יכול להעביר מידות. יתרון של שטיחמוס, שאני גם יכול לעבוד עם זה בתלת מימד, כלומר אני יכול להעביר את המידה לכאן, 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 לכל נקודה שאני רוצה. אני כמו, בדיוק כמו עם לייזר, אם תסתכלו על היד שלי, אני יכול לראות לייזר פה, ואני יכול לראות לייזר פה, ואני יכול לראות לייזר פה. זה נותן לי את הקרן בתלת מימד. כמובן גם שטיחמוס נותן לי את הקו אחד ישר בתלת מימד. מה היתרונות של שטיחמוס? פלס מים. כמובן גם אפשר לעבוד בחוץ, כאשר יש שמש ולא רואים את הקרן לייזר בשמש, אפשר לעבוד עם שטיחמוס. דבר שני, אם יש עכשיו מכשולים, איזשהו משהו שמסתיר את הקרן לייזר, אפשר לעבוד עם שטיחמוס. למשל, בוא נגיד שזה קו התקרה בחדר אחד, ואנחנו רוצים אותו קו התקרה להעביר לחדר אחר. עכשיו כמובן עם קירות כבר בנויים, עם קרן לייזר לא אפשרי, מכיוון שקירות מסתירים את הקרן לייזר. אז פשוט אנחנו לוקחים את המידה בתוך החדר, ובן אדם עכשיו שני לוקח את הצינור, הולך לחדר שני, לא משנה, שום מסתור לא מפריע לו, ואנחנו מעבירים את המידה. ככה, בצורה כזאת אנחנו מדברים, אני אומר לו טיפה תעלה, הוא מעלה את זה, ועכשיו אנחנו נמצאים באותו גובה. ככה עובדים עם שטיחמוס,
אני מקווה שהייתי ברור, כאן שמתי ימי קירור של רכב לתוך הצינור רק בשביל שתראו ותבינו. רק לטובת ההסבר, בגדול עובדים שמים מים רגילים. אז אנחנו נחזור לעבודה עם לייזר. אמרתי כבר מקודם שקרנות מתאפסות לבד, אני צריך רק להניח את המכשיר על שטח שהוא יחסית ישר. מה זה יחסית ישר? אם יש שיפוע יותר משתי מעלות, המכשיר יצפצף ולא ייתן לי קרן ישרה, זה יהיה ככה. הוא יצפצף ברמה כזאת. אז מכשיר צריך להניח על שטח שהוא יחסית ישר. אם שטח הוא לא ישר, אפשר לשחק פה עם הרגליים של המכשיר ולאשר את המכשיר באופן יחסי, שהשיפוע תהיה היא פחות משתי מעלות, ולאחר מכן מכשיר מתאפס לבד. שימו לב, אם הנחתם את המכשיר על הרצפה והוא לא מצפצף, אז הכל בסדר, הוא יתאפס לבד, הוא ישר. אם הוא מצפצף ככה, יש איזושהי בעיה. אז תשימו לב, עכשיו מכשיר בדיוק כמו שטיחמוס, כמו פלס מים, בדיוק כמו חוט של הפיון, מתאפס לבד. יש כאן מנגנונים על בסיס משקל. סקירה על המכשיר הזה ספציפי יש באחד הסרטים שלי, אתם יכולים לראות ולהכיר. אבל ככה בקצר אני אעבור על המכשיר. למכשיר הזה יש 4 קרנות אנכיות ויש קרן אחת הופכית שהיא לא 360 מעלות. יש מכשירים שנותנים קרן הופכית ב-360 מעלות, במכשיר הזה אין 360 מעלות, יש קרן פחות או יותר 170 מעלות. אבל אפשר לסובב את המכשיר ובכל אופן לסגור את המעגל ולהגיע ל-360 מעלות. חשוב בתחילת העבודה לבצע בדיקת תקינות. תשימו לב, בדיקת תקינות הכי קצרה שיש, צריך לקחת קרן לייזר, לסמן קו אחד למטה, קו אחד למעלה. תשימו לב, כאן לטובת ההסבר, זה הכל קורה כאן, וזה מרווח מאוד קצר. בשביל בדיקה טובה צריך לקחת מרווח כמה שיותר גדול, כלומר לסמן קו אחד ליד הרצפה וקו אחד ליד התקרה לפחות, ולעבור קרן, לראות שהיא משתלבת עם הקווים שסימנתי. למשל, אני מסמן קו כאן, נעשה קצת יותר גדול, מסמן קו כאן, קצת יותר גדול שתראו, ועכשיו אני עובר קרן, רואה שהיא נופלת בדיוק על אותו קווים שסימנתי, תשימו לב, הקרן נפלה בדיוק על אותו קווים. נבדוק גם קרן שלישית, כנ"ל קרן שלישית נפלה בדיוק על אותו קווים, וכמובן גם קרן רביעית. אנחנו רואים שהכל תקין, זה בדיקה מהירה. ובאותו מידה אנחנו נבדוק קו הופכי. תשימו לב, סימנתי פה מידה כבר, אתם רואים שקרן נופלת על המידה, ועכשיו אני צריך לסגור את המעגל ולראות שאותו קו מצד השני מגיע בדיוק לאותו מידה. תסתכלו, הנה עכשיו אני סיבבתי מכשיר בעדינות, לסובב מכשיר בעדינות, לא לשנות את המיקום, ועכשיו אנחנו רואים שהקרן הגיעה בדיוק לאותו קו. זה בדיקה מהירה, זאת אומרת שמכשיר שלנו תקין. בדיקה יותר מדויקת של קרן לייזר זה על ידי פיון. אמרתי, פיון העבודה שלו על בסיס חוקי טבע, צריך רק לראות שאין רוחות חזקות מדי, אבל אם אנחנו עובדים בפנים בתוך המבנה זה לא משנה. אז לוקחים את הפיון, צריך לקשור אותו כמה שיותר גבוה באזור התקרה, ככה שיהיה לנו יותר אורך. מדליקים את הקרן. עכשיו אנחנו צריכים לשים קרן בול על החוט של הפיון. אז תשימו לב, עכשיו קרן לייזר נמצאת על הפיון, ועכשיו רק צריך לראות שקרן בכל האורך שלה נופלת על החוט של הפיון.
כלומר צריך לראות שבכל האורך של הקחות עד התקרה אפילו הקרן לייזר נופלת על הפיון. אני עכשיו עליתי למעלה וראיתי שקו הזה כן נגמר למעלה, אז קרן לייזר תקינה. טוב חברים, אז שאלה הכי נשאלת בדרך כלל, למה אני צריך את הקרן לייזר? ואחד הדוגמאות, למשל בעבודות גבס. עכשיו, בוא נגיד ככה, ואני רוצה לבנות קיר גבס כאן, לחצות את כל החדר לחצי, לבנות קיר גבס. אז עכשיו תשימו לב, רק לטובת ההסבר, אני אקח שתי מידות כאן, אחד פה ואחד כאן. אבל במציאות תמיד לוקחים מידות בקצה של החדר, מידה אחת כאן בקצה של החדר, ואז לוקחים, מודדים עוד מידה אחת בקצה השני של החדר. אבל כאן לטובת ההסבר אני אעשה שתי מידות רק כאן. תדמיינו שכאן זה קצה של החדר השני. אז אני הולך ולוקח מידה, למשל לפי התוכנית אני צריך לבנות קיר נוסף באורך חצי מטר מכאן. אז אני הולך, מודד 50 סנטימטר, הולך לקצה השני של החדר, מודד 50 סנטימטר, ויש לי שתי מידות בלבד. תשימו לב, שתי מידות בלבד אני סימנתי. אני לוקח את הקרן לייזר, ועכשיו מה שאני צריך לעשות זה למקם את הקרנות על המידות. תשימו לב, אני יכול לסובב ככה, ואני גם יכול לסובב באמצעות הגלגלת שיש כאן. אז אני לוקח את הלייזר, ועכשיו אני צריך להניח את הקרן על הקווים שסימנתי. אז תשימו לב, כאן קרן נופלת על הסימן שסימנתי, גם פה קרן נופלת על הסימן שסימנתי, ועכשיו יש לי קרן לייזר בהיקף של 360 מעלות. יש פה קצת שטח מת, משהו כזה, אבל זה לא חשוב. בגדול יש לי 360 מעלות, וקרן הזאת מסמנת לי קו של קיר הגבס העתידי. כלומר, אותו קו אני רואה גם על הקיר, גם על התקרה, על ההיקף מלא. ושימו לב, לקחתי רק שתי מידות בלבד. אז בגדול ככה, כאן קרן נמצאת בדיוק על הקו שסימנו. כנ"ל כאן קרן נמצאת בדיוק על הקו שסימנו. ועכשיו אנסה להסביר ככה שזה יהיה יותר מובן. עכשיו קרן עולה, היא עולה על הקיר. כאן לא רואים טוב מכיוון שיש טיפה אור בחדר, אבל אם אני אתקרב אני אראה, פשוט לא רואים את זה במצלמה. כאן יש מפגש הקרנות על התקרה, וקרן ממשיכה, היא ממשיכה על התקרה. תשימו לב שזה קו שקובע לי קו הקיר העתידי שאני הולך לבנות למשל. ואני שמתי את הקרן על שתי מידות בלבד ואני קיבלתי היקף מלא. זה יתרון עצום. אחר כך אני עובר, מסמן, ויש לי מידות. תשימו לב, כאן זה על התקרה, שוב פעם זה יורד, שוב פעם זה יורד לקיר. כאן זה ממשיך על הרצפה. תשימו לב, כאן שמתי רק את הפלס שתראו את הקרן יותר טוב. רואים אותה גם על הקרמיקה, אבל פחות טוב רואים, מכיוון שהיא קצת דומה לצבע של הקרמיקה הקרן. כאן ניתן לראות אותה אם אתם רוצים לראות. הנה זה הקרן פה. היא ממשיכה. וכאן קרן סוגרת את המעגל.
כאן מתחת ללייזר יש נקודה, יש נקודה, וחשוב מאוד, חשוב לדעת שנקודה הזאת זה מפגש של הקרנות שנמצא למעלה. אם אני אקח את הפיון ויצמיד את החוט שלו בדיוק על המפגש הקרנות למעלה, הקצה שלו, קונוס, צריך להגיע כאן לנקודה הזאת. זה נותן לי ממש יתרון גדול בבניית הקירות. אני מקבל קווים סימטריים בהיקף מלא. אז באופן כזה אנחנו מקבלים את ההיקף מלא. אנחנו יכולים לעבור, לעשות מידות בכל מיני מקומות איפה שאנחנו צריכים, ואחר כך אנחנו יכולים אפילו לחבות את המכשיר, ואנחנו פשוט מחברים את המסילות בקווים איפה שסימנו. כמובן חשוב לא לשכוח שקרן לייזר נותנת לנו את היתרון גם שאני יכול לראות את זה בתלת מימד. מה זאת אומרת? אני תמיד יכול להצמיד כאן ולראות את המידה, אני יכול להצמיד כאן ולראות את המידה כאן, ובצורה כזאת אנחנו גם יכולים לאשר את הקיר, טיפה להזיז אותו. אם למשל אני בונה קיר ואני יודע שהוא צריך להיות כאן 2 סנטימטר מהמידה, אז גם למעלה שלו צריך להיות 2 סנטימטר מהמידה, כלומר ככה. במצב כזה קיר ישר, אנחנו מקבלים מידה שווה למעלה, אנחנו מקבלים מידה שווה למטה. בצורה כזאת אנחנו יודעים שקיר שלנו ישר, ואם לא צריך לאשר אותו. דבר נוסף ומאוד חשוב, משתמשים בקרן לייזר לטובת הבניית תקרות מגבס. תחשבו שיש לי קו הופכי לכל ההיקף של החדר, זה קו שנמצא באותו גובה, הוא קובע לי גובה התקרה, אני צריך רק למקם אותו במקום איפה שצריך. אפשר לעבוד עם חצובה, תשימו לב, היום יש חצובות שמגיעות עד הגובה התקרה. אם לא חצובה, אפשר לקנות מתאם מסוים, שמתאם הזה מתחבר לקיר, ואחר כך על המתאם הזה אנחנו מחברים מכשיר לייזר. אפשר לבנות גם איזשהו מדף מעץ ולהניח עליו את המכשיר לייזר, כמו שעשיתי בסרט בניית תקרת צפה. וזהו, פשוט אני ממקם את הלייזר פחות או יותר בגובה התקרה, אני מקבל קו הופכי ישר, מסמן מידות בכל מקום איפה שצריך. אחר כך אנחנו מחברים למקום הזה מסלול, ולתוך המסלול נכנס לנו פרופיל, ובצורה כזאת אנחנו יכולים לאשר את התקרה. חשוב להבין גם שאני יכול לראות מידות אונליין, אני יכול לראות את זה בתלת מימד. כלומר, אני יכול לראות מידה פה, בכל מקום איפה שאני רוצה, בכל מקום איפה שאני חוצה קרן לייזר, אני יכול לראות את המידה. משתמשים בקרן לייזר בבניית התקרות מגבס. זה חובה פשוט. כמובן, במכשירי לייזר גם משתמשים לטובת הפילוס, בעבודות שיש, בקרמיקה, מכיוון ש ניתן לראות את הקרן בתלת מימד. שימו לב, סתם שמתי פה אריח קטן, אריח כזה אפשר גם לשים עם פלס ידני רגיל, אבל תחשבו אם שמים בלטות ענקיות, אני לא יודע, 1.5 מטר על 2 מטר, אז זה נותן יתרון. קרן לייזר ניתן לראות בכל מקום, קרן לייזר הופכית. תשימו לב, אני יכול לשים פה, אני יכול לשים פה, אני יכול לשים פה, ואני בכל מקום רואה את הקרן לייזר, לא משנה, בכל מקום ניתן לראות אותה. ואם אני שם משהו ישר, אני פשוט צריך לדאוג שבכל מקום יהיה אותו מידה. אם אני הגדרתי שזה המידה שאני הולך להמשיך איתה,
את הבנייה שלי, אז אני צריך לדאוג, למשל כאן זה 11.5 סנטימטר, אז אני צריך לדאוג שבכל מקום יהיה לי מידה שווה 11.5 סנטימטר. אפשר לראות שכאן יש מילימטר של הפרש. לפעמים בלט הראשונה שמים לפי הלייזר, או ששתי בלטות שמים לפי הלייזר, ואז ממשיכים כבר עם סרגל. תשימו לב, משמעות נוספת, כאן יש את הקרן לייזר על הפוגה, גם בשביל לשמור על קו ישר של פוגה, לא רק, תשימו לב, לא רק במימד הופכי, אלא גם במימד כאן, שנמצא על הרצפה, אם אני רוצה לשמור על קו ישר של פוגה, תשימו לב, גם ניתן להשתמש בקרן לייזר. כמובן שימוש בקרנות לייזר מאוד נוח גם בעבודת קרמיקה, בעבודת בריקים, כל מיני חיפויים דקורטיביים. תחשבו שיש לי קו אנכי ישר, קו הופכי ישר, אני יכול פשוט להצמיד את זה על המקום איפה שאני צריך, ואני יכול להתחיל את החיפוי. תשימו לב, אני יהיה לי קו ישר כאן ויהיה לי קו ישר כאן, זה ישמור לי על הקווים ישרים. יש פשוט אנשים, ראיתי, ששמים את הקרנות על הקיר ומתחילים לעבוד, נותנים קו של קרמיקות בקו הופכי, נותנים קו של קרמיקות בקו אנכי, והכל זה קורה מאוד מהר בזכות קרן לייזר שנותנת לי את הקו הישור הזה. ואני ממשיך לעבוד ככה, שם אחד, אחר כך מעל שם עוד אחד, שם עוד אחד איפה שאני צריך. זה ממש טוב לעבודה. חברים, תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. שוב פעם, תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.